לא ייתכן שאם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לי, הוא, את או היא, יכולים למנוע ממני את מה שמגיע לי. ולא הרצון שלך, ולא התפילה שלך, ולא העין שלך, ולא העין שלו או שלך, או זה שעומד מולי ומקנה לי. יכול להיות שהוא יש לו עין רעה, אין בו ברכה. יכול להיות שהוא לא רוצה שאני אצליח. אבל להצליח או לא, מי שקובע זה המעשים שלי והקדוש ברוך הוא. אם אני מאמין שמישהו יכול להפריע לי, כופר. מי שמאמין בעין הרע, הוא כופר. הוא לא מאמין, לא מאמין. אם אתה מאמין שמישהו שם עליך עין, אתה כופר בתורת השם. אין לך אמונה. אולי יש לך איזה אלוהים מדומיין, אבל לא אלוקי ישראל. אני הרבה פעמים שומע, דפקו לי עין, עשו לי עין, שמו לי עין. לא. שמת עין לעצמך. אתה הפגום הראשי פה. אתה ההורס היחיד לעצמו כאן. ואתה גם נופל בכפירה בקדוש ברוך הוא, כי אתה אומר שפלוני אלמוני בשר ודם יותר חזק מבורא עולם. זאת אומרת, אתה דוד בא ואומר לי שאם מישהו אמר לי שתיפול ואני העין שלי עליך, ואתה אומר נפלתי בגלל שהעין שלו עליי, אתה לא נפלת כי הוא שם לך עין, אתה נפלת כי אתה האמנת שהעין שהוא שם עליך יותר חזקה מהעין שמביטה עליך מלמעלה. כתוב, השם אחד. רק השם יכול לקחת ולהביא לי. איך? על פי האמונה והביטחון שלי. על פי המעשים הטובים שלי. על פי העין הטובה שלי. רק בגלל שהאמנת שהוא יכול להרע לך, אתה האמנת שהוא יכול להזיק לך, אתה האמנת שהוא יכול עכשיו בעין שלו לפרק אותך, התחלת לפחד ולחשוש וללכת לרבנים ולעבוד עבודה זרה ולהסיר עין ולהסיר כישופים. כל אלה שמתעסקים בהוצאת עין מולטי מיליונרים, כי הם עובדים על כולנו. אף אחד לא יכול להוציא עין הרע, כי אין דבר כזה עין הרע. עין הרע זה אני עושה לעצמי. אני מאמין שאם הוא יסתכל עליי לא נכון והוא מקנה בי, אז הוא יכול להרע לי. בגלל שהאמנת שבשר ודם עושה יותר רע ויכול להתגבר ולהיות חזק יותר מקביעת שמה שקבע לך הבורא עולם, בורא אומר, אתה האמנת שהוא יכול להרע לך? אתה לא מאמין שהמעשים הטובים שאתה עושה או שאני יכול לעשות לך הכל גם אם אלף יבואו עליך? אתה מסיר את האמונה והביטחון בי? עצם העשרה זו המכה שלך, זו העין שלך. עכשיו זה יפעל, זה לא העין הרע, זה אתה איבדת את השם. אתה עברת על המצווה החשובה ביותר, אמונה בקדוש ברוך הוא באחד. אתה עברת על מה שאתה קורא פעמיים ביום, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אתה פשוט אומר עין הרע, למה? כי אתה לא רוצה להגיד אני השם. המעשים הרעים שלי הפילו אותי. אתה מחפש אשמים כי אתה רוצה להראות שאתה כביכול לא השם בנפילה שלך, אבאלה. מי שהשם בנפילה שלו זה רק המעשים שלך. שום עין רעה של אף אחד בעולם. מה שכן צריך להיזהר, מאדם רע עין. שאתה יודע, יש פה אדם שמקנה בי, שים בראש. זה לא יהיה בחלקה שלי. לא בחיי, לא במותי, לא בביתי, לא בבית עסקי, בשום מקום. אבל לחשוב שהוא עושה לי עין, אין דבר כזה. האמונה שאתה מאמין שהוא עושה לי רע, זה עין הרע. אתה אשם. אתה אמור לא להאמין שהוא עושה לי עין הרע. אתה אמור לדעת, הוא לא יהיה חבר שלי. הוא לא יישב לידי, הוא לא חלק ממני. אבל הוא לא יכול לעשות לי רע. אם מישהו רוצה לעשות לי רע, זה רק אם הקדוש ברוך הוא מתיר לעשות לי רע. והקדוש ברוך הוא יתיר לעשות לי רע, רק אם עשיתי אני רע. זהו, נקודה.